אומר לעצמי, יבוא משיח, תתקנו. יגידו לנו, רבי שמעון בר יוחאי מוסר שיעור בטדי. הבא השטוב נמושר שיעור בקריאת אליעזר בחיפה. ורבי עקיבא בן יוסף מוסר שיעור בבלומפילד בתל אביב. ובירחמן דיברסב נותן שיעור ברמת גן, במכביה. לאן ילך? איזה בלבול יהיה? רגע, נלך לרבי שמעון, משה רבנו, נשמע אותו, נשמע את רבי נחמן. ומי נלך? נתבלבל. איזה בלבול יהיה, תחשבו. למי נלך? כולם יבואו איתו. עכשיו כל אחד ימסור תורה. מתרבה הארץ חוכמה, כמים לים מכסים, כולם, כל העולם מחפש את החוכמה. אבל לאן נלך, ריבון העולם? אני מנסה לפתור את השאלה הזאת, הרבה זמן לא מצליח, אולי מישהו לא תירוץ. לאן נלך? נוכל משה רבנו, מי לא רוצה לשמוע את משה רבנו? אני רוצה לשמוע את בעל שם טוב גם. רוצה לשמוע את רבי שמעון בר יוחאי גם. רוצה לשמוע את הגאון מווילנה, רוצה לשמוע את רבי עקיבא. איך אני אספיק את כולם? אי אפשר. גם יהיה לי מטוס פרטי, נגיד יהיה לנו מטוסים פרטיים, כתוב המעדנים יהיו מצויים כעפר, בוא נגיד שלכל אחד יהיה בוינג פרטי. למה בוינג? כי כל אחד יהיו 2,800 עבדים. אתה צריך מלות, כל מקום שאתה הולך, אתה הולכים 2,800 איש. אתה צריך, מה זה בוינג? בוינג זה 400 מקומות, לא כמה זה. 700 מקומות. אז צריך 3 בוינג כל אחד. 3 בוינג, 2,800 עבדים. סתו אייפון, עד שתנחת, עד שזה, איך נספיק? לא יודע, זה הכי קשה לי. אבל כשאמר המשיח, הוא כנראה יסדר את זה גם. עשינו שידור חוזר, לא יודע, עם מסכים, יהיה מסכי ענק. כולם יזכו, אומר רבי צדוק, בימות המשיח. לא יהיה יהודי אחד שישאר מחוץ לדלת, אין דבר כזה. לא יידח ממנו נידח, כי השם הוא חסד.